מייל מסר. אני כבר ברמה, אני אתקן אותך על כמה ביצוע. למה מנסה להגיע? כנראה של הנשק שלי. מחבל שנפגע מאש כוחותינו זוחל למחבל נוסף שככל הנראה חוסל כבר. אנחנו רואים את זה בעצם מתמונת הרחפן. תעצור רגע, יעקב. יופי, תמשיך. תמשיך, כן, תמשיך עוד עוד. תסתכל ימינה, יעקב. תראי את המצלמה. הנה, תן זום. הוא לוקח ממנו משהו. יאללה, יעקב. זה אברהם, הוא לוקח חפץ. לא מצליח לעלות. יאללה, יעקב, זה ההזדמנות. בעוד כמה דקות תיסגר המעגל ותסתיים התקרית הזאת, שמתרחשת רק כמה מאות מטרים מהמבנה שבו אנחנו נמצאים. זו השגרה כאן בשג'אעיה המדממת שעליה חזר צה"ל שוב חודשים ארוכים אחרי שהתמרון הסתיים. פגשנו את לוחמי הצנחנים בסדיר ובמילואים, בשביל רבים מהם זה כבר הסיבוב השני. נלחמים נגד הגדוד הזה, גדוד שג'אעיה. היה לך כבר התקלויות? היה לנו איזה תקלות אחת, קיבלנו איזה RPG למבנה, לאיתוך שהיינו בו. אנחנו מבינים שזה לא זבנג וגמרנו, והאויב הוא בהלם מהמכות שהוא חוטף במקומות שהוא חושב שאנחנו לא נחזור אליהם, ואנחנו נחזור לכל מקום כמה שצריך. זה התמרון השני שלנו פה. Okay. התמרון הזה הוא יותר אכזרי. מגלים פה המון תת קרקע, המון. המקום הזה הוא כמו גבינה צהובה, אתה רק דוחף מקדח, אתה במנהרה. בלי הרבה להתאמץ כאילו. כל המקום הזה חונך ונבנה להרוג יהודים. פשוט, אין פה משהו אחר. על מה מסתכלים? אנחנו מחזיקים פה את החלק המערבי של המגנה. יש, רואים מחבלים מדי פעם? יש מישהו? פחות באזור הזה, יותר בהתקפות שאנחנו עושים פנימה. ואיך התחושות, תגיד? תחושות טובות, מבינים את המשימה, מבינים את הערכיות שלה. אבל בסוף אתה חוזר לפה ואתה מבין שלא סיימנו את העבודה. במיוחד שאתה מסתכל אחורה ואתה רואה את כל הקיבוצים של העוטף. אני אתן לך ככה רוח גבית להמשיך לעשות העבודה גם כשחוזרים בפעם השנייה. וזהו, נראה לי נחזור כמה פעמים שצריך, גם אם נצליח עוד 3-4. כן. נחזור ונעשה את מה שצריך. המבצע הנוכחי בסג'אעיה זה הסיפור של המשך המלחמה, מה שנקרא שלב ג', פשיטות ממוקדות. אחרי שצהל היה פה ותמרן פה חודשים ארוכים, אפשר לראות את ההרס שמסביבי. אני קודם כל, אני אזרח, אני איש מילואים, יש לי 4 ילדים בבית שעזבתי הכל, עבודה הכל, ואני פה. כשאתה שואלת אותי למה 4, 5, 6, 7, 8, כמה פעמים...